בראשית מ"ח, Genesis 48. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים. ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל, וישב על המיטה. ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל, וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אלי בלוז, בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אלי בלוז, בארץ כנען, ויברך אותי. ויאמר אלי, הנני מפרך והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך, אחוזת עולם. ויאמר אלי, הנני מפרך והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך, אחוזת עולם. ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה לי הם, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ואתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה לי הם, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם. ואני בבואי מפדן, מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד כברת ארץ, לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. ואני בבואי מפדן, מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ואקבריה שם בדרך אפרת, היא בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו, בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה. ויאמר, קחם נא אלי, ואברכם. ויאמר יוסף אל אביו, בני הם אשר נתן לי אלוהים בזה. ויאמר, קחם נא אלי, ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות, ויגש אותם אליו, וישק להם, ויחבק להם. ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך.
ויאמר ישראל אל יוסף, ראו פניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך. ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו, וישתחו לאפיו ארצה. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה ושמאלו ממין ישראל, ויגש אליו. ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה ושמאלו ממין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור. וישלח ישראל את ימינו, וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו, כי מנשה הבכור. ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי, מעודי עד היום הזה. ויברך את יוסף ויאמר, האלוהים אשר התהלכו אבותי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי, מעודי עד היום הזה. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי, ושם אבותי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי, ושם אבותי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. וירא יוסף כי ישית אביו, יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו, להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. וירא יוסף כי ישית אביו, יד ימינו על ראש אפרים, וירא בעיניו, ויתמוך יד אביו, להסיר אותה מעל ראש אפרים, על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. ויאמר יוסף אל אביו, לא כן אבי, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימאן אביו, ויאמר, ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. וימאן אביו, ויאמר, ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם, וגם הוא יגדל. ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא הגויים. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויברכם ביום ההוא לאמור, בך יברך ישראל לאמור, ישמך אלוהים כאפרים וכמנשה, וישם את אפרים לפני מנשה. ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם.
ויאמר ישראל אל יוסף, הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם, והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם. ואני נתתי לך שכם אחת על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי, בחרבי ובקשתי. ואני נתתי לך שכם אחת על אחיך, אשר לקחתי מיד האמורי, בחרבי ובקשתי.